ברוכים הבאים לפטריוטים, אהלן, מה העניינים, מה נשמע, תודה שאתם איתנו, ערב בבית, יושבים מול הטלוויזיה, רואים הפטריוטים, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו ובאו, במיוחד, בשבילכם, מתן פלג! מה נשמע, מה זה, אם תרצו, יפה, דגל ישראל, מעולה, מה קורה, מה נשמע, מה עולה? בסדר, שמחתי אתמול לראות את הפטריוטים, הייתי את דרור קפח, נכון? נכון. שחקן חיזוק. נכון, שלנו, מחדרה. כן, כן. יפה. יופי, יישר כוח. יישר כוח גדול. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, דינה דיין. מוכה בטוויטר. מוכה בטוויטר, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? כל טוב. שתלך הבורל, נו. כן. פול אקשן, מה אתה אומר? ברוך השם, חזה. ברוך השם, אני מתפלל לניצחונו של המלך טראמפ על סליפי ג'ו. על סליפי ג'ו. כן, ושרק נראה ישועות ונחמות, ובשורות למי שאוהב את עם ישראל ואת ירושלים, אמן כן יהי רצון. אמן. בואו נעבור לתל אביב, בתל אביב, בנימין ציפר המכונה בני, מה נשמע בני? הכל בסדר, זהו, אני פה. למרות שהיום המוד הזה לנסוע, לצאת מהארץ, להיות לא מרוצה וללכת לנסוע לאיטליה. לדעו לה עם אמירויות. כמו מתי כספי, אז אני פה. כן, או לדובאי. לא מצאתי ארץ שרוצה ששם טוב יותר מכאן. בכל מקרה, אני חייב להחמיא לך על החליפה והעניבה והפפיון. איך קוראים לזה בכיס? המטפחת. הפושט. כל המטפחת. כן, פושט. שכוח גדול, שכוח גדול. ויהודה שלזינגר, ישראל היום, ערב טוב, יהודה, מה נשמע? שלום, שלום חברים, ערב טוב, מה שלומכם? ברוך השם, מה המצב? באת בכתום. היום ספציפית ככה יצא, לא יודע למה בחרתי את זה מהארון. אני, כל פעם שאומרים לי סליפי ג'ו, אני עושה אותי רעב. אתה יודע מה זה הדבר הזה? תזמין, אתה שם בכיכר הביבה שם, תזמין לך איזה המבורגר מאיפה. פה ליד, פה ליד. בסדר, טוב, רבותיי, תודה שבאתם קודם כל, אנחנו מאוד מעריכים את זה, ואם זה בסדר מבחינתכם, ובסדר מבחינתכם שם בבית, אז בואו נתחיל, מה יכול להיות? פרופסור גרוטו, מותר לנו להעיר לך. מיקי לוי. ותפסיק להתנהג בצורה הזו, אתה לא מכבד את עצמך. תפסיק להתנהג כך. פרופסור גרוטו, מה זה ההתנהגות? תנתקי אותו, מה יהיה, מה יהיה? האמירטים זה מזרח תיכון. אני שומע מבן כספית איך מסודרים שם, מתורבתים שם, פרארי ברחובות. ואצלנו פה הפרופסור צורח והחבר כנסת משתולל. ומה זה? מה זה צריך להיות? מה זה הדבר הזה? יש פה מגייפה. במקום להתעסק בדברים, עכשיו חוזרים כיתות א' ב'. זה מה שכיתות א' צריכים לראות בטלוויזיה? אתה יודע, גרוטו הוא פרופסור באמת מקצועי, עושה עבודה מקצועית, הוא לא אמור להיות פוליטיקאי. זה שמיקי לוי, שהוא אסמו, עושה ממנו שק חבטות, אני חושבת שזה בושה, זה צריך כאילו, אני לא מצליחה להבין את הנבחרים שלנו, איך הם מרשים לעצמם באופן הזה ככה להתכסח בצורה כל כך אגרסיבית, כאילו, תדבר, תן ביקורת, אבל לצרוח ככה על, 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 על בן אדם שעושה את העבודה שלו. ויש פה גם עניינים לפתור, עם כל הכבוד לאגואים. כן, כן, אני גם, אבל מאוד מסכים. לא, קודם כל, נבחר חושב... ציבור שהוא, יש לו את היכולות ה... הווקליות, הוא רגיל לדבר, הוא רגיל להדליק אנשים. הוא יודע לצעוק. לדבר ככה עם אדם שהוא איש מקצוע. וכן, קורונה זה מלחמת יום כיפור של האנשים האלה, הם שוכבים על הגדר. צריך יותר לכבד אותם. כן, יהודה. זה בושה. תראו, קודם כל בואו, זה שמיקי לוי אמר את זה לגרוטו וגרוטו התפוצץ, אני חושב שאנחנו קצת גם מדברים פה מהסיפור של הפוזיציה, כי אם זה היה הפוך, אז היינו נופלים על הפקיד. אבל אני כן רוצה לדבר דווקא על גרוטו, אתם לא נמצאים ולא רואים את עשרות השעות של הדיונים האלה. תמיד חייב להיות נציג של משרד הבריאות, הוא תמיד צריך להקשיב, הוא תמיד צריך לענות, הוא תמיד באמת שק חבטות. עכשיו, לא, אין מצביעים, אבל לפוליטיקאי, למיקי לוי, איך יראו אותו בחדשות אם הוא לא ייכנס בו? ואז כשגרוטו כבר באמת אחרי עשרות שעות של אנשים שרוכבים עליו כדי לעשות כותרות, כדי שידברו עליהם בעיתון, אז קופץ לו הארנב. אני לא חושב שהוא היה צריך לקפוץ לו הארנב בצורה כזאת. טוב, בואו, אבל בואו. אבל זה באמת בלתי נפלט שרוכבים עליהם. זה כמו תמיד, אנחנו כאילו חיים בשוויץ, בשוודיה, או לא יודע, באיזה ארץ נורא נורא מאופקת ותרבותית, ופתאום כביכול אנחנו מתפלים שדבר כזה קורה. הרי זה קורה כל הזמן, גם אנחנו כאלה, רק אנחנו לא שומעים את עצמנו. לא, פקידי ציבור זה לא קורה. פקידים יושבים שם, תסתכל פעם בוועדת הכנסת, ועדת הפנים, ועדת הכלכלה. כן, ומה עם מנדלבליט שאמר המניה כזה, נו באמת. תודה, אבל הוא לא בשוויץ. רבותיי, האייטם צריך להיות על
הקורונה. לא, תראו, לא, בגלל לא שפתחנו בצעקות, על מה אנחנו מדברים? אנחנו אנשי תרבות, זה מאוד מפריע לנו. אבל חוזרים לכיתות, אתם בעניין, אתם, זה מפריע לכם, אתם, איפה אתם בעניין? או שהתייאשתם כבר, אין לכם כוח. לא יודע, אני שמח שהילד שלי בכיתה א' חוזר לבית ספר, למה הוא כל היום באייפד. זה לא מלחיץ שאנחנו חס ושלום נחזור על הטעות הקודמת? זאת אומרת, בפעם הקודמת לא ידענו... אז מה, נהיה בסגר כל היום? לא, אבל לחזור קצת יותר לאט. לתת קצת יותר זמן. אני באמת, אני אומרת לך, ממילא המשק סופג והולך לספוג מאוד חזק. יש ויכוח עכשיו על החנויות, אם נפתוח את החנויות ואת הצימרים. אני חושבת שצריך ראש הממשלה רוצה. מה שראש הממשלה רוצה אני תומך. כן, בבקשה. אני לא מצליח, דווקא צימרים זה הגיוני. זה קשור לאיזשהו בלגן. הנה. מה? מה? פשוט, יש איזשהו בלגן בדבר הזה. לא, אם אנחנו הולכים לפי היגיון של נגיף, האם שלושה ימים, שלושה ימים, בשלושה ימים שהם כן נמצאים, הוא לא ידביק, ובשלושה ימים שכן הוא כן ידביק? אז זה אותם טיעונים מפעם קודמת, ואז הם יוצאים להפסקות. זה אותו דבר כמו שאמרת פעם קודמת. אז בואו נעשה בהיגיון, אז בואו נסגור לעוד שבועיים. מי חוזר על אותה טעות פעמיים? אני לא יודע מי מכם נמצא עם ילדים בבית, אני יודע, עם הבת שלי והילדים שלה, הבן עם הזום, זה פשוט סיוט. סיוט לשמוע אותם אפילו... בני, יקירי, כולנו שם, כולנו שם. ואני בדרך כלל, אני בעד להחזיר, לא, אני בעד להחזיר את הילדים לבית הספר. ושוב נחזור על אותו סבב. ההורים גם צריכים להישאר שפוי. אני גם חושב. אני נשאר שפוי, אבל לא נעים לי. הילדים כל היום במסכים, אני מרגיש הורן מזעזע. אני לוקח את הילד, בוא תלמד. זה חטא, זה טט. חברים, תראו את אירופה עכשיו. תראו את אירופה. אירופה נכנסת לסגרים. עכשיו תחשוב על החרדים שאין להם. תסתכלו מה קורה באירופה. אירופה נכנסת לסגרים כבדים. צ'כיה נמצאת שם במצב שהם מדברים על קריסה. צ'כיה בקטסטרופה. קטסטרופה. הנשיא או הראש ממשלה אמר אנחנו זקוקים לנס. ממש נס, ככה הוא התבטא היום. ויותר מזה, תסתכלו. ספרד, צרפת, בריטניה, אחת אחרי השנייה. אנחנו כרגע נמצאים עם תחלואה נמוכה. שכולם מחכים את ביבי, אתה מבין? בסדר, דווקא זה כן, זה כן להגיד לטובתו. טוב, רבותיי, תודה לכם. לא, זה אומר שאין שום דבר, מי שכן שומר או לא שומר, בסוף יש הגלים האלה שוטפים אותנו. יש קורונה, סוגרים, פותחים, יש קורונה, נו, הבנו את הקטע, בואו נתקדם, יש חיסון, בעזרת השם, נתקדם, יופי. בואו הלאה, קונטרול, שלום. כן, לך אסור לעמוד פה. למה לי אסור ולא מותר? כי אתה מהמוחים. אני לא מוחים, מה זה מהמוחים? אני שייך לאיזה קבוצת מוחים? פעם רביעית, יש לך דקה. אני באתי לפה לבד. יש לך דקה. אני פה לבד. לבד למטה. לא, מותר לי להיות פה. יפה, יש לך דקה לקום ולעצור. אין שום סיבה שאני אלך מפה. בסדר, אם לא, נעשה את זה בצורה אחרת. איזה צורה אחרת? בצורה אחרת, ניקח אותך לתחנה. נשים אותי לספסל ההוא. למטה. לא, באמת. יש פה, אבל יש, יש פה, אדוני. יש סיבות למה אסור להתכנס, יש סיבה, נכון? אתה אני אתה לא מפר את הסיבות. אתה מפר בהחלט. אני לא מפר. אז אני אומר לך שאתה מפר. אני לא יודע למי אתה חושב שאני שייך, אני לא שייך למי שאתה חושב שאני שייך. מה שנאמר פה, כן. מה שאמרת על המאבטח ומה שדיברת עם השוטרים. מה אמרתי למאבטח? ששאלתי איפה מנדלבליט? טוב, יש איזו תופעה עכשיו, אנשים שזורקים עם משפטים, באים להפגין למנדלבליט, אומרים זורקים משפט לאשתו, זורקים לא נעצרים. כבר לפי הבנתי מדובר על איזה ארבעה מקרים. שלזינגר, בוא תתחיל אתה, איך אתה רואה את העניין? אתם תסלחו לי, אבל אני לא רוצה להתנפל על מנדלבליט הסיפור הזה. אני לא מאמין בשום צורה ובשום היגיון שאביחי מנדלבליט, באמת, בן אדם שמאשר וכל הזמן מאשר הפגנות וכל הזמן מדבר על חופש הביטוי, אין מצב שבמשפט אחד שזרקו לו הוא יפעיל את כל העולם. אני נוטה לחשוב, לא, אני לא צוחק, באמת אני לא צוחק. אני נוטה לחשוב שיש פה איזשהו מאבטח שקפץ יותר מדי, שיש פה איזה מפקד משטרה שהגזים ונסחף עמוק עמוק לתוך הים. אין שום סיכוי שאני, אני לא רואה את הסיטואציה שמנדלבליט הולך עם המאבטח, הוא אמר לו, זה זרק למשפט, יאללה, תכניסו אותו לכלבוש. אין מצב שזה קורה. יכול להיות שלדעתי המשטרה פה הלכה far, far away. אבל הוא יכול היה, הוא לא היה אמור לבוא למתן אותם? זה אני לא מבין, חסר לי משהו בתגובות שלו. התגובות שלו, הוא אומר, המשטרה, יופי, כל הכבוד גבר. מה זה היה? המשטרה... אני חושב שכן, יש פה הגזמה מבחינת ה... שהוא היה צריך להגיב, זאת אומרת, אין מה לעשות. כאילו, אתה רואה שדברים כאלה קורים באופן מחזורי וחוזר על עצמו, חוזר על עצמו. אז קדימה, תפתח את הפה. אבל חברים, אני... בואו, כאילו, גם בנגלה הקודמת, כש...
כל השמאל כעס על מנדלבליט, אז גם שם היו מעצרים. אני מזכירה לכם, ידידי אלדד יניב נעצר שם בצורה מאוד אגרסיבית. מה עם המרי האזרחי אגב? מה זה? יש ציוץ שהוא לא קורא למרי אזרחי? הוא נהיה באובססיה של מרי אזרחי. השמש זורחת מרי אזרחי. סליחה שהייתה לי אסוציאציה. אלדד דוגל במרי אזרחי. לא, המעצרים האלה מחייבים מרי אזרחי. אבל גם פה אתה מדבר מרי אזרחי. אז בחיית אל תהיה צבוע. הרי אתה לא יכול להגן על זה מצד אחד ולצאת נגד זה מצד שני. האנשים האלה, הזכות שלהם לעמוד, אפשר לקרוא לו בושה או לא בושה. אבל רגע. אבל רגע, בני, לא עצרו אנשים שבאופן אישי התקרבו למנדלבליט מהשמאל. הרי עמדו ליד בית הכנסת שלו בשעתו, ואף אחד לא עצר אותם. עצרו בגדול. אי אפשר אבל להשוות. זה לא אותו דבר? לא, כי אי אפשר להשוות בין הבריונות שראינו של השמאל כשהם רדפו את מנדלבליט, לבין נערות אגב. עכשיו, אני די מסכים עם שלזיגר, יכול מאוד להיות שזה לא מנדלבליט שולח כל שוטר לעצור כל בן אדם או כל אישה בשבת, או לחטוף איזה מישהו מהבית בשביל זה. אני חושב שהוא נמצא בעין הסערה, והוא לחוץ מכל הכיוונים. שנייה, אבל אני רוצה להסביר איך אני רואה את הבעיה. אני חושב שהמשטרה, והרבה אומר את זה, היא דיפרנציאלית. היא לא מתעסקת עם ערבים כי תסתבך איתם, יותר קל להם חרדים, והכי גרוע זה להתעסק עם השבט הפריבילגי, עם האדמור אביב גפן, שלהם מותר לעשות הפגנות, ולהם מותר לשיר, ולהם מותר הכל. אבל כשזה ימני אומר... זה הולך ערבים, חרדים, אתיופים. אם אמרה מתחת לפה שלה פרשת משפטים בושה, אז כמעט זרקו אותה לאינקוויזיטור. אבל זה מנדלבליט עושה את זה. מה שכן יש בעיה זה בדרך כלל עם התגובות, גם של היועמ"ש וגם של הפרקליטות, ולא רק בסיפור הזה שהוא אמר, מנדלבליט אמר, זה בטיפול המשטרה. זאת אומרת, אני הייתי מצפה לראות בתגובה שלו, זה מקרה חמור, נבדוק את זה, איך זה קרה, זה לא אני, זה המשטרה, אבל נבדוק את זה ונטפל. דרך אגב, הפרקליטות יש לה את אותם תגובות כל הזמן. אחרי התחקירים של עמית סגל, אנחנו ישבנו עד 2 בלילה, וגילינו שאנחנו אף פעם לא טועים. שמנדלבליט איבד את הבושה, הוא איבד את הבושה. הרי גם עכשיו מישהו היה נעצר בגללך, והיו עושים לו משהו, הרי אחת הלכת לפנות למשטרה ולהגיד, רבותיי, יכול להיות שעושים לו עוול, אולי הוא לא יתכוון. הבן אדם הזה איבד את הבושה. מה גם שבעלה של אותה עורכת דין מתפלל איתו בבית הכנסת? מי צייץ? בוקינאי, בהסכם ישראל לסודן כתוב שמחזירים את כל הסודנים הביתה לסודן. אני מחכה בחיליון עיניים להסכם כזה עם מרוקו. איי, איי, איי. הגזען היומי, זה כאילו, יש לנו בפינתנו הגזען היומי, הציוץ הגזעני היומי. את רוצה, הוא מרוקאי. או, אז למרוקאי מותר כאילו לדבר. כן, כן, כמו שלי מותר לצחוק על אשכנזים. ויהודה שלזינגר כל היום צוחק על אשכנזים ועל הרגל הקבוצה שלהם, ועל הקיקל וכל הדברים האלה. הבנתי שהוא מחק את הציוץ והתנצל. לא צוחק, עד הקיקל. תעביר, עד הקיקל. מה, נו, תגידי, כבר אסור לספר בדיחה. לצחוק על אשכנזים זה לא כמו לצחוק על מרוקאים. למה? כי האשכנזים הם ההגמונים, זה לא משנה אם תצחק עליהם או לא תצחק עליהם, הם ממילא. זה נכון דרך אגב. זה נכון. מה שבני אומר זה גם עמוק וגם נכון. בני, אל תאכיל את הטרול. נכון. עכשיו, עדיין, אני חושב שגם אם הוא עשה את זה בצחוק, וגם אם הוא עשה את זה, אני לא יודע, כדי למשוך תשומת לב, זה דבר בזוי, והאמת שזה... אוי, איזה הגזמה, בני. זה בזוי, זה בזוי, זה מגעיל. די, נו, אבל אי אפשר. וזה יושב... לא, העניין הוא שזה יושב על דברים שכבר נאמרו קודם, כן ברצינות. בסדר, אבל אתה שם לב ש... אתה זוכר שפעם, לפני 10 שנים, היה פה בדיחות תימנים, פרסים... אבל זה לא בדיחות. כן, די, זה זכה, באמת. האווירה היום מאוד מאוד כאונה. בדיוק, אבל זה היה כמו לפני 10 שנים. אמר לנו את ה... לא, אמר לנו את השיח, חבר'ה, אי אפשר לכל דבר... כשאתה מספר בדיחה בסלון זה משהו אחר, וכשאתה מספר את זה... לא, זה מספר בדיחה לחברים שלו בפייסבוק, נו, באמת. בני. כל בן אדם שטיפה פוליטיקלי קורא... בני, שינדו על, ככה אומרים. אנחנו אחר כך... רגע, דינה. אנחנו אחר כך באים ואומרים, איך אמרתם ככה ואיך אמרתם אחרת? די, תנו לבן אדם לצחוק. לא, לא, זה לא לצחוק, זה העניין הוא שזה לא מצחיק. זה לא מצחיק. לא הצחיק אותך, אבל די. הגזמתם, נו, ברצינות, סיפר בדיחה, מה אתם עושים עניין? באמת, יאללה, מה, כאילו באמת הוא התקעו מרוקאי, יותר מזה, כאילו באמת, נו מה, אסור? לא מבין את זה, נו, בבקשה תעני, תגידי. נו מה, ביקש סליחה, אז כנראה שהיה לו על מה... ביקש סליחה? ביקש, ביקש סליחה, התנצל, כן.
בדוק, אז כנראה היה לה מה להתנצל. כן, כי מה, יעשו לו לינץ', אמרת, עזבו אותי, סליחה. אין בדיחות על אשכנזים, זה אין דבר כזה, אתם צריכים להבין. הוא לא ביקש סליחה בגלל זה, הוא ביקש סליחה כדי שיורידו אותו מהווריד שלו. ברור. זה הכל, בגלל שירדו לו מהווריד, זה הדרך הכי קלה. גם אהוד ברק אגב ביקש סליחה. באמת, מה, אי אפשר לזה בסוף. אהוד ברק. לחלוטין כל הדבר הזה. גם אהוד ברק ביקש סליחה, והוציאו אותו מספר הכבוד של המרוקאים גם כן. אפרופו, יש... רגע, מה עכשיו? אם יש לי בדיחה, אם יש לי בדיחת הר שלי, אסור לי? לא, מה, כי זה יפגע בחרדים? בדיוק. אתה, זה לא אותו הדבר. זה בדיוק שלו. ופרסים קמצנים. אתה לא יודע מה זה אקמוניה, אתה לא מבין. חבר מרוקאי כותב לי ציפר צודק. מה עם דינה? היא לא צודקת. למה רק ציפר? מה זה השוביניזם הזה? ציפר נשמע טוב. אני צודק תמיד. טוב, רבותיי, הגענו לפרסומות. תודה, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. אגב, שמעתם את הסערה שחברת הכנסת תהילה פרידמן יצאה נגד הקליפ החדש של ה-DBT, הזמרת הצעירה? שיש שם סצנות כן. עם מישהי עירומה... כן, שהיא נפלה... שנייה, כן. רק אני אסביר, אני אסבר את אוזנם של צופנו הנאמנים, כן. שסטייל יפני כזה, מישהי שאוכלים עליה סושי, היא עירומה, וסביבה יושבים אנשים ואוכלים את הסושי מהגוף שלה. אז תהילה פרידמן, חברת הכנסת, אמרה שזה תרבות האונס, וזה נשים עושות פה עידוד לתרבות האונס. בני, מה אתה אומר על זה, בני? ציפר. אז בדיוק, שזה בדיוק ההבדל הקטן בין בוקי נאה והדברים הבזויים שאומר. וכאן, אותה חברת כנסת, היא פילה את עצמה בתוך העניין. כי ברגע שהיא אומרת שאישה ערומה מעוררת יצרי אונס, זאת אומרת שהיא מזדהה עם מה שגברים, מה שהיא יוצאת נגדו. כן, כי היא עשתה אותו מרצונה החופשי, זה לא שבאו ומשכו אותה בכוח. גיבורת ילדים, כל הנוער רואה אותה היום, וזה סבבה לך? אבל זה בדיוק העניין, שאתה צריך כן לקבל את זה שאישה, שאם אישה היא... זה אומנות, זה לא פרובוקציה בשקל 90. עכשיו לא מדבר על העניין של אומנות, זה לא לשבש את הדעת של הנוער. שזה לא מעודד תרבות אונס, על זה אנחנו מדברים. וזה לא אמור לעורר תרבות אונס, לראות אישה... בבגדים מינימליים. זה בדיוק, זה מה שאמרה פרידמן. זה אומנות בעיניך? זה אומנות? לזה קוראים אומנות? תשמע, זה גועל נפש חינוכי, אני בכלל לא מבין. כל הפרופורציות שלנו, כל ההגדרות שלנו פה מתערערות, כאילו... לא, אבל להגיד שזה מעודד תרבות אונס, זה כמו להגיד שהיא משם... זה מתירה, לא רוצה תרבות אונס, תקרא לזה מתירנות. אז היא מעודד תרבות אונס. טוב לך, הרפצה זה בסדר? אכפצה, אבל מה זה אכפצה? אם אישה רוצה שיחפיצו אותה, אז היא זכותה, זה הכל. לא יודע, הכל, סליחו, אני לא, באמת, אני... זה העניין, זה... חברים שלי קוראים לי, רגע, סליחה, דינה, חברים, באמת, אני לא איזה דוס גדול. נשים נכנסות עכשיו למנזר. בני היקר, אני לא איזה דוס גדול, רחוק מזה אפילו. אבל סליחה, יש לדברים האלה השפעות חינוכיות מזוויעות, ילדים מסתכלים על זה, רואים את זה, ורואים את כל הזוהמה הזאת. אבל לא להגיד שזה באמת, זה לא אתם, אבל יש פה חינוך למתירנות מינית, ברמה הכי מזעזעת שיש. אני לא מבין איך הורים בכלל מאפשרים לילדים שלהם לראות דברים כאלה. רגע, רגע. יש כאן כמה דברים. עוד פעם, אני מבינה את בני והגישה שלו, ובאמת לא לצנזר אומנות זה דבר מאוד חשוב, אבל כאן זה באמת, אני ראיתי את הקליפ הזה, הוא מגיע לנקודה, בעיניי, נקודת קיצון, מעבר למה שהוא משדר לילדים שלנו וכו', באמת בהיבט הזה של ההתייחסות לגוף האישה ולאישה, באמת בצורה קיצונית. עכשיו, אני גם לא איזה דוסית הכי גדולה של איזה גיר, אבל... דווקא, את נראה דוסית ממש גדולה. בסדר, כל הזה, אבל אני לא צדיקת עולם, ועדיין, לא יודעת, אני חושבת שברגע שזה מגיע באמת ובתפוצה כזאת, וואלה, לא יודעת, לא הכי טוב. אבל זה רגע. אני, כשאני שומע בכלל את הנושאים האלה, אני תמיד חושב על הילדה שלי ועל הילד שלי, כן, הגדול בן 10 והיא בת 8, הקטן בן 3, אז אין כרגע זה. אבל באמת, בסוף זה כן מבלבל, בסוף אפילו אצל סטטיק ובנן, אנחנו רואים קליפים שאתה אומר, זה לילד בן 10, זה לא מתאים, זה קשה עם זה. עכשיו, זאת לא רק מתירניות, זה גם סוג כזה של בלבול, זה סוג כזה של טשטוש.
עכשיו, קיצון מביא קיצון. הרי מצד אחד אנשים כאילו, אל תיגע בי, כל דבר זה הטרדה מינית, כל דבר זה. ולמה זה? כי המתרנות הזאת, היא צריך לזה איזון. טוב, בני, תגיד לי, בני, תראו, אם אישה הולכת, תראו, יש דוגמאות של נשים שהולכות ערומות ברחוב, אוקיי? אז מה, זה אומר שצריך לאנוס אותם? הרי על זה בדיוק עומד כל הפמיניזם, שאישה כן יכולה לחשוף את עצמה מרצונה. הסיפור הזה של זה יוצר מתחים וטשטוש של ילדים, וצריך להבין את זה, צריך לקבל את זה. יש צביעות, יש צביעות. אתם מכירים את המשפט הנלוז הזה של איפה? בעוד באופוזיציה מנסים לארגן את הרוב הנדרש להדחת ראש הממשלה בנימין נתניהו ללא בחירות, בקואליציה מקדמים רעיון יצירתי משלהם במטרה להיחלץ מהפלונטר הקואליציוני. הבוקר פורסם במעריב כי בימים האחרונים מסתובב בקרב אנשי הליכוד הרעיון להציע לראש הממשלה החליפי ושר הביטחון בני גנץ קידום לנשיאות. בתמורה התבקש יושב ראש כחול לבן לוותר על הסכם הרוטציה בין הליכוד לבין כחול לבן. נו, זה רציני, מה? לא, אני לא חושב שזה רציני, נראה לי זה סתם מישהו ככה תדלק איזה כתב, כן, סוג של ספין, אבל האמת, באמת מתאים לבני גנץ להיות נשיא, יותר מרובי ריבלין. הוא כן מנסה לאחד כל הזמן, הוא כן מנסה לאחד את הקרעים, הוא כן מנסה להיות קואופרטיבי מאוד וממלכתי מאוד עם כל אחד, וממשלתי, ככה, איש ביצוע, לא מרגיש שהוא כזה. אבל בגדול אני לא מאמין לספין הזה, נראה לי זה סתם בלון. יהודה? כן, זה גם לא דמוקרטי, דרך אגב. מה זאת אומרת? הרי את הפרוצדורה של בחירת נשיא, אי אפשר לעשות אותה כאילו... לא, אני לא... אתה מבונחה את הדבר הזה. בממשלה המטורללת הזאת, שבו לא באמת עובדים ביחד, אלא כל היום מתכסחים אחד עם השני, אז אחת לחודשיים מישהו מעלה את הספין הזה כדי קצת להקות. זה פורסם כבר ביוני לדעתי בידיעות אחרונות. מישהו מעלה את זה, עכשיו יצטרך למכור את זה גם למעריב. משתעשעים ברעיונות, בלהציק, בלצבות כזה בצד, למשוך להם בקוקיות אחד לשני. זה חמוד, הרעיון של עצמו הוא כן הרעיון נחמד. אבל בכלל הסיפור הזה, יהודה, הסיפור הזה של הנשיאות וכל השימוש בנשיאות כמין אתנן פוליטי כזה, זה כאילו הפך את ה... בכלל, המוסד הזה הפך להיות, אני חושבת, בשנים האחרונות בגלל זה, מוסד מאוד מאוד פוליטי. לכן אני בעד שהנשיאה הבאה תהיה מרים פרץ. אני מסכימה עם זה ב-100%, כן? הלוואי שזה יקרה. אמן. אבל באמת אתה רואה שהנשיא ריבלין, בגלל שנעשה פה שימוש פוליטי בנשיאות, בניסיון להזיז יריב פוליטי או לשנות איזשהו סיסטם פוליטי דרך זה ששמים אותו, זה פוגע במוסד. ובגלל זה, אם הספין הזה נכון או לא נכון, לדעתי הגישה הזאת מוטעית והיא פוגעת לנו באחד המוסדות האחרונים שנשארו. כן, יודע. הציבור צריך פשוט לשאול את עצמו, במה הועיל לו מוסד הנשיאות? במה הועיל לו עד היום? אז הוא חרחר עוד קצת ריב הנשיא הזה. איך זה, איך ביום יום, מה הוא עשה? חוץ מלבזבז הרבה שעות מאוד כסף. הוא גם לא איזה נוסע לחוץ. אבל אתה שוכח שהיו נשיאים טובים, היו נשיאים גם טובים, שהיו דמויות טובות. עוד היה לו אפקט כזה של בינלאומי. הבנתי את העניין, הבנתי את האייטם הזה. אני חושב שהם הצינו אותו, בואו נתקדם. יש מלא אנשים. בני גנץ אמר אתמול אחרי ישיבת הקבינט, אני מתוסכל, אנחנו יושבים פה שעות על גבי שעות ולא מחליטים כלום. אתה מתוסכל? אתה יודע איך מרגישים הורים לשלושה ילדים שכבר חודשים תקועים בבית? צריך מהר. ממשלה אחרת מתפקדת שתעשה את העבודה ותחזיר את הילדים לבתי הספר, או שכחול לבן היום יצביעו איתנו אי אמון, או שנלך לבחירות. ככה אי אפשר להמשיך. טוב, אוקיי, נו, אופוזיציה, מה הוא יכול? כבר יודע, מה אתה רוצה שהוא יגיד? נו, מה העניין? בסדר, הוא עושה תפקידו, תקשיב, העניין הוא עם לפיד שהוא רטוריקן בצורה באמת מופלאה. זה רק אתה קונה את זה. כן, הוא אוהב את לפיד, אה? כן, יש לו איזה פטיש מוזר. לא מבין מה אתה, ממה אתה מתרגש? זה רטוריקן. טוב, אוקיי, סבבה, בכיף. יהודה, זה הבעיה, זה הקו אכילס שלך. לא יודע, כל פעם אנחנו... רציתי להגיד לו הבעיה שלך, שזה היה יותר מקשיב. שזה יהיה הקו אכילס שלי. תשמעו, הבן אדם עושה אופוזיציה, וזה האופוזיציה הכי טוב שאפשר לעשות. קיצור, אתה מת עליו. כן, בני גנץ, כל הכבוד.
אני חושב, אני חושב שאינון מגל עושה לו עוול מאוד מאוד גדול. אינון מגל לא דיבר איתו אף פעם, והוא קבע בטלוויזיה שהוא רדוד. אינון מגל עשה לו עוול. קודם כל אתה טועה. א', דיברתי איתו לא פעם ולא פעמיים. ב', אני חושב שהוא אחלה בן אדם, והוא נחמד, והוא, אתה יודע, הוא בן אדם כיפי וגבר וסבבה. ואהבתי שהוא נתן גיבוי למאיר כהן, ואהבתי שזה, כאילו, אתה יודע, כל מיני דברים שפרגנתי לו וזה. אבל בגדול, הוא נראה לי, בניגוד לנתניהו, הוא נראה לי פרזנטור. נתניהו מגיע עם עומק, ציוני, היסטוריה, מורשת, אתה יודע, ציונות, יהדות, וכל הדבר הזה, גלות, עניינים. והוא נראה לי פרזנטור. הוא לא מגיע לקפסוליים של אבא שלו, וגם לא של אמא שלו. שאמא שלו באמת סופרת טובה, שכתבה ספרים נהדרים, את גאוני וכל זה. והוא, גם ספר נורמלי הוא לא כתב, וגם הוא כתב תורים יפים. רגע, תן לו לתת ביקורת ספרות. ובסדר. פצצה, בוא. והוא פשוט כמו מין... שיר אהובת הספן זה גם לא... זה עכשיו כבר לא שיר פצצה? אין, אתם הימנים הקיצוניים. בסדר, שיר אהובת הספן. אלתרמן, פינת ביאלי. יש דבר אחד יפה שהוא אמר בנאום, אתה מתוסכל? תחשוב על. אני חשבתי שהוא אומר בתוך הלב, תחשוב כמה אני מתוסכל. צריך להבין, יאיר לפיד מנסה להיות ראש ממשלה, והוא בינתיים מצב את עצמו כסוג של ראש אופוזיציה, אבל לא כזה מוצלח, כי הוא לא טוען לכתר. וגם עכשיו, מי שבאמת הוא אופוזיציה ומישהו טוען לכתר הזה, נפתלי בנט. נכון. כלומר, גם עכשיו, ומערכת הפוליטית משתנה לנגד עינינו בצורה דרמטית. נכון. כלומר, האם באמת שני המפלגות החזקות יהיו מפלגת ימין מרכז מתון ליכוד, ומפלגת ימין שלפחות במותג היא יותר ניצית. כלומר, האם זה, אלה הגושים? ככה נראה את הפוליטיקה. ויאיר לפיד מאוד מתוסכל מזה, ואין לי... אני מסתכלת ועיניי כאילו קלות, אני מסתכלת על השמאל, הוא הולך ועולם הולך ונעלם לחלוטין, כשרוב קולות השמאל היום מתנגזים אל נפתלי בנט, אם אתה מסתכל על הקולות של כחול לבן, הקולות שבעצם רוצים להחליף את נתניהו. תביא לי שמאל אחד שמצביע עליהם לנפתלי בנט. חד משמעית, לא אחד ולא שניים. אנשי מפלגת העבודה ואנשי כחול לבן. חד משמעית. לא, אבל עכשיו מדברים לרוץ ערבים ויהודים ביחד. אבל אני אומרת עוד פעם, זה הולך ונעלם, כל הדבר הזה, ואני אומרת את זה בכיף. אני, מה זאת אומרת את זה בכאב? אין שם שמאל אמיתי, אין שם עמוד שדרה, אין שם שום, שום ערכים. תראי כמה הפגנות הם עושים. כמה הפגנות בבלפור, כל הארץ מתאים, ועל ימין מתחזק. 66 מנדטים. אינון, זה לא שמאל, הפגנות זה לא שמאל. אז מה זה? אינון, ההפגנות זה לא שמאל. זה לא ביבי, זה לא שמאל, זה לא מסירת שטחים. אין שם כלום, זה לא רעיון כלכלי. אין שמאל, הרעיון של השמאל כשל, ולכן השמאל נעלם שלה. כל החברות עם אביחי, אני נאבק מול מפלצת. וכולם צריכים לדעת מי זו המפלצת הזו. ותאמין לי, יכולתי להציג את המפלצת הזו עוד יותר ממה שהיא מוצגת. נמנעתי. הסתבכתי עם אדם נקמן ורע, שיש לו את הכוח, והוא השתמש בו. טוב, היום התחיל השימוע של אפי נווה, מי שהיה יו"ר לשכת עורכי הדין. והוא נתן רעיון בין היתר, הוא הסביר את הרציונל שהוא הוציא את ההדלפה הזאת על מנדלבליט. אבל אני חושב שכולנו הבנו שיש לו מצבור בלתי נדלה של פנינים שם בטלפון הסלולרי שלו. ואני מעריך שלא יוגש כתב אישום, לצערי אני אומר, כי הייתי שמח לראות מה כל הפנינים האלה שיחשפו מה קורה שם. אור השמש הרי לימדו אותנו, זה המחטא הטוב יותר, לא? ברור, אבל לא יודעת, לא הפריע לך עינון לראות הבן אדם הזה יושב שם? באופן הזה די מאיים, זאת אומרת, אני מתארת לעצמי שיש הרבה אנשים בישראל שישבו בבית ושקשקו ממה שהוא הולך להגיד, כי הוא כנראה מחזיק עליהם שזה זוועה. אז שני דברים היו קשים לראות. אחד, זה מראה למערכת משפט ומערכת מאוד מאוד מסואבת, שכנראה זה רק קצה הקרחון של מה שאנחנו רואים. והדבר השני, האיש הספציפי הזה, שהוא פשוט... אני לא יודעת מה להגיד. אבל בדבר אחד, לדעתי, הוא יכל לשכנע כל אדם יצא. לי יש שאלה אחרת שאולי יכולה... רגע, בני, רגע. אני חושב שהוא כן שכנע כל צופה אובייקטיבי בכך שעשו לו עוול. כי ללכת לפרוץ לבן אדם... בייחוד בסיפור עם השופטת. כן, אבל עזוב את זה. תשמע, הטלפון שלו היה בבנק גרושתו. ופרצו לו. פורצים לבן אדם לטלפון. אתה מבין? ועכשיו הם לא רוצים שיוצאים. רגע, עכשיו אני מנסה להבין. בני. זה אסון.
רגע, תנו לי להבין משהו. מה הדבר הזה עם המין תמורת מינוי? כאילו, הוא בעצם היה הטרופי בשביל לקבל, כלומר, הוא נתן את המין, זאת אומרת, וזה הבן אדם, הוא כאילו סמל מין כזה? לא, הוא נתן את המינוי. היא נתנה את גופה תמורת התפקיד. תראו, העניין הוא שזה לא הוא השם, לא הוא השם, זה אנשים ש... שעשו בשבילו ודיברו איתו ועשו את כל השירותים שהוא נתן להם ועשה בוא. להם, הם האשמים, הוא גר, הוא האיש הזה, אפי נווה, הוא צדיק. אני אגיד לכם למה. כבר לפני כמה חודשים הוא עשה מצווה מאוד מאוד גדולה, הוא התראיין לעובדה, הם נתנו לו, הם עקבו אחריו במצלמות כמה ימים, ביניהם גם בכנס פעם שעשו כנסים באילת, ובו ראו איך כל השופטים... שופטים במכהנים ושופטים לקראת מינוי באים אליו ומתלקקים אליו ופשוט העמיד באור את אחד הדברים שהרבה שנים לא היו פה, זה להגיד חבר'ה השופטים מבני אדם וגם להם יש את הפויל השטיקים הקטנים שלהם. ומהבחינה הזאת, אפרופו אמרת עינון אור השמש מחטא, אני חושב שזה עשה דבר מאוד מאוד גדול, כי מערכת המשפט הייתה צריכה את הניקוי הזה ביג טיים. אז בואו אנחנו מחכים להקלטות, לא? אגב, שלזינגר אמר משהו מבריק, הם חושבים על זה, הם רק בני אדם. כלומר, המון פעמים אנחנו אומרים על העליונים. יצא לו בטעות. לא, אבל זה פשוט, אבל זה כל כך נכון. העליונים, אלה שיודעים להפריד. תחתוך את הקטע הזה בשלושה עדקים, בבקשה. כל ניגוד עניינים, הם יודעים להפריד. ועכשיו, טיק תקשורת. למה הפכה ליכוד למפלגה של אורן חזנים? עשה כותרות, שחק אותה אהבל, עקוץ את מנדלבליט, והכי חשוב, חנופה לביבי, כי ההחלטה על הפריימריז בידו, ורק נאמנות תשיג לך קביעות בכנסת. כתבה מוויינט, תשמעו... הנה הגזענות. הנה. הנה, בני, זה הגזענות. לא הבדיחה, לא הבדיחה העלובה של... לא הבדיחה העלובה של בוקינאי. זו הגזענות במיטבה. שמים בדיוק את האלו המזרחיים, אומרים אהבל, אומרים כל מה שצריך, לא ראית פה לא את ברקת, ולא, שהוא חנפן דרך אגב, ולא ראיתם את ישראל קאט שמפרגן מבוקר עד לילה, זאת הגזענות, ועל זה אתם צריכים להתפוצץ, לא על איזה פקט דחקה של... אני מתפוצץ גם על זה, אבל העניין הוא שאם מתפוצצים על פוליטיקאים, אז זה וכביכול אתה מגן על הליכוד, ואתה, זה מאבד את העניין. לא, אבל... זאת אומרת, זה לא... מה זה משנה איך רואים את הביקורת שלך? יש אמת, תגיד את האמת שלך. מה אחוז, זאת גזענות? לא אומר אמת בגלל שזה... מה גם שזה גם צביעות, זו גם צביעות, כי הרי בכל המפלגות עושים אותו דבר. לא, אבל אתם יודעים מה נפלא, אתם יודעים מה נפלא. שמפלגת העבודה הייתה בשלטון, בני, בני, הם הרי חושבים שאנחנו אהבלים. ואנחנו שכחנו איך הם התייחסו לבגין בדיוק באותה צורה, ואיך הם התייחסו לרב עובדיה יוסף בדיוק באותה צורה, ומה הם עשו לו, ואתם זוכרים בדיוק את הכותרות האלה על הרב עובדיה זצ"ל כל בוקר בעיתונים, הוא אמר ככה והוא אמר ככה, ובני ומנחם בגין שקראו רוצח והרגו אותו, הוא נכנס לדיכאון מהם. אז אני הוצאתי השבוע מהארכיון, אנשים עשו קריירה מבדיחות דוד לוי. בואו אני אראה לכם את שולמית אלוני, הכהנת הגדולה של השמאל זכרה לברכה, איך היא דיברה על הפלנגות של בגין והפשיזם והמוסוליני של בגין. תסתכלו יחד איתי, תסתכלו. תנועה הפשיסטית באיטליה כל כך מגבילה, שכשאני קורא קטעים מנאומי מוסוליני באספות בחירות, רק מוציאה את המילה איטליה ופשיזם, ואומרת במקום זה את שמו של בגין, או לא צריכה להגיד שם, אנשים מכירים ואומרים, זה אמר בגין או זה אמרה גאולה קור. הוא עבד על יצרים, הוא ארגנו אז את הפלנגות שלהם, הפלנגות שלהם רדפו אחרי פרס ושלהבו מסביב. זה היה פחד, ממש פחד. ובגין אז שאל, מי מפחד מהכיכרות? ואני עניתי לו, אני מפחד מהכיכרות. והבאתי את הדוגמה שהוא משתמש בדמוגוגיה הכי פשיסטית. וכך הוא... הבנתם? הכי פשיסטית, והם חושבים שאנחנו שכחנו. הבנו, ובגלל זה השמאל לא בשלטון, בגלל הדברים האלה, בגלל כל השנאה הזאת שטפטפו, השמאל לא בשלטון, וטוב שהייתה שולמית אלוני, כי אחרת השמאל לא היה יורד מהשלטון אף פעם. קרס בגלל שהרעיון קרס. בסדר, אבל גם היא הוסיפה לזה. הרעיון קרס. אתה טועה. נכון שהרעיון קרס, אבל אנשים זוכרים את ההתייחסות שלהם. לימין, למזרחים, לפריפריה. אני, כן. אני רוצה להגיד משהו כואב, אני אומרת את זה מהניסיון האישי שלי, בסדר? אני, בתחושה שלי, עד שהשמאל לא יוקיע ויוציא
החוצה, את הגזענות הבילט-אין שבתוכו. תסתכלו, זה לאורך כל ההיסטוריה המזרחית במדינת ישראל. זה מתחיל מהפנתרים השחורים, זה מתחיל מוואדי סליב, עובר לפנתרים השחורים, עובר בעצם לכל מה שבגין ייצג. אין יכולת בישראל להיות מזרחי ושמאלני ביחד. בגלל שהשמאל הישראלי... נכון, זה לא קיים. דינה, אתם לא קיימים. אין דבר כזה. אתם לא קיימים. אבל עוד פעם, כשאתה בתור אדם מזרחי בעל תפיסות שמאליות... כל הפנתרים השחורים, מה הם עשו? מה הם עשו? זוכרים הפנתרים השחורים? כמעט כולם כולם להיות ימנים, דרך אגב. נכון, נכון, נכון. כי השמאל מוציא אותך, הוא זורק אותך. תראה מה שאורלי לוי עובר. אבי גבא. זה אותו דבר. אמיר פרץ. נו, ואיפה הייתה המפלגה כשאבי גבא הגיע? כולם ברחו. כולם ברחו. נכון, אורלי לוי. אבל זה מה שאני אומרת, שיש פה משהו שהוא מובהק. אני אומרת את זה עם הרבה כאב. יש פה משהו מובהק, ובתוך הסיפור הזה... יש פה כמה הערות שצריך להעיר. רגע, בני, שנייה. אבל את אומרת משהו פרדוקסלי, כי ברגע שלא תהיה שנאת מזרחים, לא יהיה שמאל. שמה בני. רק חשוב אבל לשים לב לתמונה. קודם כל יש שם את דוקטור קראי, כן? ואוסנת מרקי עורכת דין. ברור. כלומר, יש שם אנשים... ומיקי זוהר ואחד האנשים היותר חכמים שמסתובבים פה. הוא היה סגן קריית... תעזוב, הבן אדם, כי זה אדם חכם. אי אפשר להגיד את זה על השמאל. לפחות שהוא לא עמית אלוני, הייתה אינטליגנטית. היום אני לא יכול להגיד את זה על מנהיגי השמאל. הימין צריך לזכור בסוף, באמת, שהתעמולה, כל היום לצעוק עליהם פשיסטים, פשיסטים, השמאל תמיד היה, אגב, מאוד מאוד אלים. טוב. אנחנו הפטריוטים, תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך. גלי צהל תשלם 12,000 שקלים לרב יגאל לוינשטיין ולמכינת בני דוד ביישוב אלי על פרסום מוטעה בתחנת הרדיו הצבאית. תביעת הדיבה של הרב לוינשטיין ובני דוד הגיעה לאחר שבדיווח ששודר בגלי צהל, אודות שיעור של הרב לוינשטיין, הוצאו דבריו באופן מובהק מהקשרם. בדיווח הוצגה תמונה מעוותת בה הרב לוינשטיין תומך כביכול בטיפולי המראה. אוקיי, אז הרב לוינשטיין קודם כל נלחם על זה שהוא נגד טיפולי המרה, זה מעניין, לא? אבל... כן, אני לדוגמה הייתי בטוחה שזה מה שהוא אמר, ואני מתנצלת בפני הרב. לא, בהודעה שהוא הוציא, הוא אמר, אני לא תומך בטיפולי המרה, והם אמרו בהודעה שבטקסט, הוא תומך בטיפולי המרה. אז בגלל זה אני מתנצלת, כי אני, כששמעתי את האייטמים התקשורתיים, אמרתי, הנה הרב החשוך מאלי שתומך בטיפולי המרה. רגע, ולא... אבל עכשיו את גוזרת פה לשני נושאים. בקיצור, פייק ניו, זה דוגמה מצוינת לפייק ניו. רגע, אבל יש פה שני דברים. קודם כל, אני לא חושב שצריך להוקיע אדם שחושב שטיפולי המרה זה בסדר, למרות שאני לא... אין לי כזו דעה מגובשת בעניין הזה, אבל אני לא חושב שצריך להוקיע את הבן אדם ולעשות לו שיימינג. אבל טוב מאוד שסוף סוף הרבנים בציונות הדתית יודעים לעמוד על שלהם, בדרך כלל מה הם עושים? טוב, בסדר, מה הוא לא התכוון, נסלח לו. זה לא נסלח לו. אדם צריך לעמוד על שלו. וגם יפה שעשה 12,000 שקלים, בני, מה רע? לא? בעת הזאת. כן, מצוין. עכשיו, העניין הוא שהטיפולי... צריך גם לדבר על הנושא עצמו, על הטיפולי המראה. כלומר... לא, הנושא עצמו הוא תקשורת דרך אגב. היא זה שהתקשורת גומרת אנשים, מוחקת אותם. זהו, העניין הוא מה זה טיפולי המראה האלה. אם הם נלחמים על זכותם, אז פתאום מגלים שזה... אבל בוא נשמע מה בני אומר על טיפולי המראה. אפרופו דרך אגב גילה גמליאל. אבל רגע, אני פשוט, אנשים מדברים על זה באופן כללי, לא יודעים מה זה טיפולי המראה, הם רואים כל מיני סרטים אמריקאים שבכנסיות מסוימות באמת, אני לא יודע, המורמונים או זה, עושים באמת טיפולי המראה אלימים. טיפולי המראה שעושים פה באוכלוסייה, נאמר, הדתית-חרדית, בכלל זה משהו אחר, ואני דיברתי עם כמה וכמה צעירים שעברו טיפולי המרה, ובסוף טיפולי המרה הם נהפכו להומואים פתוחים בעידודו של הממיר, של האיש שהיה. זה פשוט, ברור. אנשים לא יודעים בכלל מה קורה שם, וזה הכל מעוות לחלוטין. הבעיה שלי עם השיח שכל הקשור להמרה, זה שבעיניי זה כביש דו-סטרי שמרשים רק לצד אחד לדבר. הרי אם אתה בעד טרנסג'נדריות וכל מיני ניתוחים לשינוי מין, אז זה בסדר, אז אתה כאילו נאור. אבל אם אתה חושב שזה לשלוח בעניין לפסיכולוג, כדי שאולי הוא ישנה את מיניותו, אז זה אסור לדבר על זה. אבל זה לא כזה מטוח, או שמותר לדבר על הכל, או שאסור לדבר על השפעה. לא, הכוונה היא שאסור לכפות על צעירים, ההורים לא יכולים לשלוח צעירים. לא, בכפייה אני נגד, לא, אבל... היה כפייה. אבל כפייה אנחנו נגד... אבל אתם לא רוצים לעבור. בניגוד למה שבני אומר... אבל כפייה אסור לגמרי, אז אפשר להסכים. אבל כשיש כפייה, אז אתה רוצה לצאת נגדה, ואתה רוצה לשדר למי שנכפה
שמה שעושים לו זה לא דבר שראוי לעשות. יהודה, אבל כפייה זה מה, כפייה אנחנו נגד לא משלם. אני רק באמת כולי תקווה גדולה מאוד שזה לא היה בזדון, כי זה לא המקרה הראשון. יפה. קרה מקרה כזה בערוץ 13 שערכו. אני ממש מתפלל שאנשים, כתבים, צעירים, לא לוקחים את הדברים האלה ועושים את זה בכוונה. אני ליבי ליבי עם... כן, אני יודע, לדון אותו לקו זכות שזה לא בכוונה, כי אם זה בכוונה זה אסון. אני חושב... טוב, מנהטן ניו יורק, אנטיפה, פעילי אנטיפה תוקפים יהודים בעד טראמפ. הבנתם? השמאל, הנאור, היפה, האוהב, האומני. בבקשה. שמעתי לפני כמה בדיחה מצחיקה. מי ניצח כבר בבחירות בארצות הברית? נפש בנפש. יותר ויותר יהודים מבינים שארצות הברית זה כבר לא המקום שלהם, וצריך לראות איך עולים לארץ ישראל. האנטישמיות עולה וחוגגת, והאלימות... הורים וסבים וסבתות מעידים על כך שהילדים שלהם היום סובלים הרבה יותר בסאבווי, ברחוב, בכיתה, מאנטישמיות, בגלל שהם יהודים בצורה בלתי רגילה, וזה מפחיד. אנחנו רואים פה באמת דברים דומים שקורים גם בארצות הברית וגם בישראל. הקורונה מביאה את השיח הפוליטי והחברתי להקצנה מאוד גדולה, והביטויים של האנטישמיות משמאל הם לא רק חמורים, מפחידים, ובאמת... אני בטוחה שהם יביאו לגל עלייה מאוד גדול, רואים את זה גם באירופה. אני חושבת שזה דברים... באירופה את ממש צודקת, את יודעת, עכשיו הראו סקר בבריטניה, שיש כל כך קצת יהודים, לא היה שם אז ימי הביניים. יהודים בורחים מאירופה... תל אביב. בריטניה. טוב, בואו רגע, בואו קצת נצנן, נשבור קצת מים קרים, איזה דלי מים קרים על ההתלהבות הזאת. בו גם בצרפת שהייתה שם אנטישמיות באמת גדולה לפני כמה שנים והייתה נהירה של יהודים, אז הרבה, זה הייתה נהירה, אבל הרבה מאוד כן נשארו, והיו גם כאלה שבאו ואחרי זה חזרו. ובאנגליה גם כן יש מעט יהודים, כי יש מעט יהודים, אבל לא נראה לי שיש נהירה כזאת גדולה. וכך גם בארצות הברית, כי רוב יהודי ארצות הברית הם נעשו, אני לא יודע, באשמת מי, מאוד אנטי-ישראלים, אל תשכחו את זה. אבל אם אתה מדבר... יהודה. טוב. יותר מדי מה נוסיף חוץ מהעובדה שבאמת הבסיס שלנו... לא ככה. חלמנו על ירושלים, דמיינו הקמה של מדינה יהודית. מבחינתי כל היהודים ברחבי העולם צריכים להתכנס אל מאור הגולה, אל הטופ של הטופ, אל ארץ זבת חלב ודבש, כאן שלנו. אז מה אתה אומר על הרבי מלובביץ' שנשאר בניו יורק? וואו, סוגיה מאוד מאוד עמוקה, אבל יש לי הרגשה שב-24 שניות הקרובות אתה לא תיתן לי להשלים את כל הרעיון. טוב, אני חושב שבכל זאת, אנחנו, הארץ הזאת יותר מדי קטנה, אנחנו צריכים עוד יותר צפיפות. כן, כן. זה כמו שאומרים על הילדים החרדים, על החרדים, אל תביאו ילדים. עכשיו יש הצעת חוק גם להתייעץ עם היהודים בגלות. חסרים לנו דעות של יהודים פה, בסדר, טוב. בואו נמשיך. מי צייץ? אייבי בנימין, ההחלטה של סולברג לבקש לייתר את העתירה או להגיש חדשה לאור ההחלטה של מנדלבליט לסגור את תיק המניות היא שערורייה. סולברג הוא מתנחל, דתי, שמרני, ימני, מה פתאום שהוא מחליט לבדו בעניין הזה? שיקבע הרכב ויקים דיון לפחות, ומת לדחות על הסף את תשובת המדינה כפי שנעשה בבגד שלי. משת"פ, שמתם לב? סולברג הוא מתנחל, דתי, שמרני, ימני. בוא'נה, יש פה פגיעה בשומר סף, השם ישמור ויציל, אבל כנראה שזה לא אותו דבר, לא יודע, מי שרוצה פה... השבט הפריבילגי לא מוכן לקבל את זה. אגב, פרשת המניות נבדקה מקיר לקיר, ומנדלבליט באמת אמר שאין פה מה לבדוק. זה סתם מחזור. אייבי בנימין, בגלל שהוא בתוך השבט הזה שמותר לו הכל, אז הוא לא מבין איך לא משחקים איתו טנגו. אני לא מבינה את הדאבל סטנדרט, כאילו סטנדרט כפול יש פה. זה השופט בית המשפט העליון. אתה, אייבי בנימין, שם מבטחה במערכת המשפט, אתה לא תוציא מילה של ביקורת, אז סתום את הפה, סתום את הפה. אם היית ביקורתי כלפי המערכת... אנחנו רק לא לוקחים בחשבון.
דינה, ברשותך, אנחנו רק לא לוקחים בחשבון שלבן אדם הוא לא עשה מספיק גילוי נאות, והוא נלחם בשופטים האלה שכנסו אותו על התביעה שלו נגד יאיר נתניהו, ובוא נגיד שהאיש הזה, קודם כל שזה, אני לא מבין למה אנחנו בכלל מקדישים לזה זמן מסך, ולמה אנחנו מתחפים אליו. בדיוק. אבל לא, באמת, כאילו, זה... האמת שזה, שאני לא פותח את הפה... אבל לפחות... שיעשה גילוי נאות, שהשופטים דפקו אותו. הרי כל מילה שעכשיו תגידו עליו, הוא עלול לתבוע אתכם, אז תיזהרו במה שאתם... טוב, אז יאללה, אתם יודעים מה, שכנעת אותי, יהודה, בוא נצא לפרסומות. אחרונות, אחרונות. תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו לקראת הסיום, אז אני מבקש להתרכז, בואו, נמשיך. הנה. הופה! הבנת למה המקל? לא הצליח. איזה טיפש. הנה, הוא כן הצליח, הוא כמעט נשרף. לנו בורח על צד שני, אבל איפה הוא עלה? לא רואים. אתה ראית איפה הוא נכנס? משם אני ידעתי מה... מהגדר שם. באיזה שעה זה? בשש דקות, ואני קיבלתי בתשע דקות כבר אזעקה. כואב הלב, כואב הלב, לראות את החקלאים, לראות את הטרקטורים האלה, לראות מי שכאילו חובר לאדמה, לחקלאים שלנו, לאהבת הארץ, אבל לא משלם פרוטקשן לעבריינים האלה, כן? אז הוא פשוט, פה זה קיבוץ גנוסר, מחברת פרחי הגליל, שרפו שם את ה... ברמה ההיסטורית, יונה, אני אגיד לך את האמת, זאת הוכחה שמלחמת העצמאות טרם הסתיימה. זאת עובדה. עכשיו, איך אתה יודע שזה ערבים? זה ברור, מה זה... לא משחק במשחקים. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, זאת הנקודה שלו. זה הוכח, אגב, בטרור החקלאי, היהודים קורבנות מספר אחד במספרים, כי הם טרף קל, ולכן אני חושב שאם הוא יטפל בזה כמו שצריך, הוא גם ייבחר יותר, אנשים יתמכו בו. ולכן אני חושב שצריך להילחם בנושא עד הסוף. מה דבר? זה לא הסיפור של אמיר אוחנה, זה לא הסיפור של אמיר אוחנה, זה הסיפור של מערכת המשפט. אם כל פורץ כזה היה נתפס ויושב 15 שנה בכלא, אז זה לא היה קורה. מה שקורה, הם מביאים אותם להערכת מעצר, יוצאים משם איזה פקס תנאי מאסר על תנאי, איזה דוח על 10,000 שקל. אם פושע עבריין של טרור חקלאי היה מקבל בום בראש, היית מפחית לפחות. אתה צודק, אבל שר לביטחון פנים, שר לביטחון פנים, מה גם שכשהיה חקלאי אחד שפעם ירה באחד הפורצים שפרצו לו לחווה, דרומי, לא? דרומי קרוב. דרומי, שי דרומי. אז דרומי. זה נהפך ל... הוא אשם, ובמקום הפושעים שעשו לו את זה. לא, אבל יש פה מקום לסיורים ירוקים, ולמגע, ולמשטרה, ולאכיפה יותר חזקה, והרבה יותר נוכחות. בסדר, אז הם יתפסו אותו, והוא יביא אותו להערכת מעצר. הוא יישב לילה, יקבל 10,000 שקל קנס, ושישה חודשי מאסר. זה לא הסיפור. תשחילו אותו בפנים, ובזה זה ייגמר. כן, אבל אתה צריך להבין, לא יכול להיות שבמדינה קטנה כזאת יש כיסי אי-משילות. חייבים להילחם בתופעה הזאת בכל הכוח. הייעוץ המשפטי לא צריך רק להערים קשיים ולהגיד מה הבעיה, הוא חייב גם לתת פתרונות. מקרים דומים היו גם בפזורה הבדואית. יישובים לא מוכרים מקבלים על ידי ממשלת ישראל והרשויות, חשמל, מים, טלפונים, אפילו בונים גני ילדים ובתי ספר, אבל ביהודה ושומרון, יישובים שנמצאים בתהליכי הסדרה, זה לא קורה. אי אפשר לקבל את האיפה ואיפה. איי, לא, אני לא מאמין, איך אריק שרון, באמת, לא יודע מה, ההתנתקות, אנחנו זוכרים, זכרו לברכה אגב, נתן לטליה ססון, עורך הדין טליה ססון, לעשות את דוח המאחזים. מה זה היה הדבר הזה? שהייתה לה... מה זה היה הדבר הזה, למען השם? שעד היום אי אפשר עכשיו לתקצב כל מיני דברים של ביטחון למאחזים, והפלסטינים בונים שם חופשי בכל שטחי C, והמאחזים שלנו, של בנינו הכי טובים, שהולכים וגרים שם, לא נותנים להם מרכיבי ביטחון. לטליה ססון הוא נתן את דוח המאחזים. סליחה שאני צועק. טליה ססון, שהייתה גם אחר כך נשיאת הקרן לישראל חדשה. זה לא סתם, זה הכנף הכי שמאלית של... כן, עוד כי הייתה בפרקליטות, ידעו כולה מה היא חושבת. אבל זה גם שוב, תדע לך, מראה גם את החולשה של הימין, כי אחרי דוח המאחזים גם הכתב דוח אדמונד לוי, והרי מבחינה תיאורטית,
אם המחנה הלאומי השמרני היה מצליח להכניס אנשים ללכת למשפט, על מה אתם מלינים? יכלו להחזיק את הדוח הזה ביד. כל הזמן מתבחיינים. אתם בשלטון. לא, זה מה שאמרתי. אתם צריכים לנהל את זה. נכון. כל הזמן בוחים. זה החולשה של הימין. נו, באמת. כל הזמן. קטרים על זה, קטרים על זה. דני. אני באופן כללי, אני כמובן בעד התנחלויות ובעד זה שהתיישבו בארץ ישראל, אבל צריך לשמור על החוק, וגם במרכז שבן אדם עושה משהו, הוא צריך רישיון, וזה לוקח זמן, והוא לא מקבל חשמל עד שהוא לא... טוב, בני, זה פוליטי, נו, זה פוליטי, בואו, נו. מה לעשות? בעניין הזה... בסדר, זה פוליטי, אבל צריך שיהיה גם... אי אפשר לקפוץ כאילו מעל החוק. טוב, בסדר. ואנחנו מתנגדים גם לאלימות מכל סוג שהיא. כן, יהודה. תראו, צריך לבוא ולומר כאילו ביושרה. מי שהיה אמור לטפל בזה, אנחנו מדברים על איזה מוצר ארכיאולוגי כבר, הדוח של טליה ססון, מי זוכר אותו כבר? צודק. היו שרי משפטים מהימין, היו שרי משטרה מהימין. היה צריך לטפל בזה. זה לא טופל. ומישהו לא עשה את זה. טוב, אז אני חושבת שמה שקורה עם הסקרים בארצות הברית זה גם מה שקורה עם הסקרים בישראל בדרך כלל, וזה אותי אישית, זה קצת מצחיק. המשפחה שלי שגרה בפלורידה מספרת לי שכשמתקשרים לזכור אותם והם מצביעי טראמפ, הם מספרים שהם ביידניסטים מושבעים, ואני חושבת שרבים עושים את זה בארצות הברית כמו שעושים את זה בארץ, והסקרים המוטים כנראה הולכים לספר לנו סיפור שונה ממה שנראה גם הפעם במציאות. וואלה. לא בטוח, אבל כנראה. תשמעו, כמעט כל יום יש מקרים נוראים נגד ציבור חרדי. יש אישה חרדי מבני ברק שהלכה לרמת גן לאיזה שגינה לשבת עם הילדים והזמינו למשטרה. בחור חרדי שעמד בסופר ואמור לו, תצא מפה, אתה מדביק אותנו. הסגר אומנם נגמר, אבל נשארנו פה עם שבר. אני מבין גם את הכעס החילוני לגבי החרדים, אבל נשארנו פה עם אוכלוסייה שלמה שמכנים אותה היום מפיצי מחלות, מפחדים להתקרב אליה. אנחנו בדרך לאסון חברתי אמיתי. חבר'ה, בשלישי ל-11, יום שלישי בשבע בערב, כולם חייבים להגיע לכיכר גורן בפתח תקווה. יש שם מפגש שבו העם חייב לזעוק זעקת שבר ולומר עד כאן, פשוט עד כאן, לשחיתות המוסרית של מערכת המשפט, לוורטיגו העצום שמנדלבליט נמצא בו. כולנו חייבים לצעוק, פרשת משפטים, בושה. כן, בני. יהודה ברקן, השחקן יהודה ברקן, מת, והגופה שלו לא הספיקה להתקרר, וכבר התחילו לגנות אותו על החפצת נשים, ושבסרטים שלו ראו ציצים וכל מיני דברים וכולי במתיחות שלו. למה לא עשיתם את זה כשהוא חי לכל הארוחות? אני לא מדבר על על התוכן של הדברים, אבל מה פה הצביעות הזאת? למה לא נתתם לו להתגונן כשהוא היה חי, ואז הכל היה הרבה יותר הוגן? זה הכל. זהו, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, תודה לדינה דיין, תודה לבני ציפר וליהודה שלזינגר, תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו, אנחנו בעזרת השם ניפגש מחר בשעה 9 בערב, ב-10:30 אני מזכיר לכם, עדן הראל מראיינת היום את חברת הכנסת איילת שקד, נשמע מעניין, ואחרינו כמדי ערב, לילה טוב מאוד עם גיל ססובר.